אהלן, כאן סני שלומי. היום אני אתן לכם טיפ שיעזור לכם להשתמש באחד מהכלים השיווקיים החזקים ביותר שיש, וזה צילום וידאו. אל תזיז את המצלמה, למה? נו, זה מצלם או לא? לא הבנתי. טוב, אז תן לי, אני אעשה את זה לבד, נו. יש לך שמש בלבך. כמובן, קטעים כאלה כדאי לחתוך, קטעים שאנחנו ניגשים למצלמה כדי להדליק אותה, להפעיל אותה, לכוון אותה. קטעים שבהם אנחנו הולכים למצלמה. אם יש לנו גמגומים, אם מישהו מפריע לנו, כדאי לחתוך את זה. אז יש תוכנה אחת, יש הרבה תוכנות של עריכה, יש תוכנה אחת שהיא מאוד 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 אינטואיטיבית, קלה מאוד לשימוש, והיא מאפשרת לנו לחתוך קטעים, לעשות מעברים מאוד מאוד יפים כמו המעבר הזה, או כמו המעבר הזה, לשלב כיתובים כמו שאנחנו רואים כאן, להעלים כיתוב, לשים כיתוב כזה, לשים כיתוב כזה. תוכנה באמת פשוטה, והיא תוכנה חינמית. התוכנה נקראת Windows Live Movie Maker. בואו נעבור למחשב ונראה איך אפשר להשתמש בתוכנה הזאת, איך אפשר לעשות סרטונים שיהיו הרבה יותר איכותיים, הרבה יותר אמינים, ושימכרו לנו יותר. בסוף השיעור אני אתן לכם עוד טיפ, עוד כלי מאוד מאוד חשוב, שיאפשר לכם להתגבר על בעיות שיש לנו בווידאו, בפורמטים שונים ומשונים של סרטוני וידאו, בסרטוני וידאו שיוצאים לנו כאלה גדולים וקשה מאוד להעלות אותם ליוטיוב. אז בואו נעבור למחשב ונראה בדיוק איך עושים את זה. אוקיי, אז עכשיו אנחנו נראה קודם כל איך להתקין את התוכנה. התוכנה נקראת Windows Live Movie Maker. פשוט נחפש בגוגל Windows Live Movie Maker ותיכנסו אך ורק לאתר של מייקרוסופט, משם תורידו. היום זה יכול להיות שזה נקרא יוצר הסרטים, ב-XP זה נקרא Windows Movie Maker, בווינדוס 7 ומעלה זה נקרא Windows Live Movie Maker. אז תחפשו את ההורדה, תורידו מאתר של מייקרוסופט, ואחרי שתורידו התוכנה נראית כך, זאת התוכנה. תכף נראה איך עורכים בסרטים, סרטונים. אז קודם כל, כדי להוסיף את הסרטון שאתם רוצים לערוך, יש אפשרות כאן ללחוץ בצד ימין, בחלק הגדול, הלבן. Click here to browse your videos and photos, או כאן בצד שמאל, add videos or photos and photos, הכפתור הזה. נלחץ, נעשה browse. אז בדרך כלל כשאתם מוסיפים סרטון חדש, Windows Live Movie Maker, התוכנה תצטרך לאבד אותו, ובצד שמאל יופיע איזשהו סרגל התקדמות. בואו נוריד סרטון שלא הוספתי לכאן. הנה, הסרגל הזה כאן בצד שמאל. סרטון קצר, אז זה היה מהיר. אז כאן בצד ימין יש לנו את ציר הזמן של הסרטון. לכאן אנחנו יכולים להוסיף עוד סרטונים. דוגמה, אני לא יודע אפילו איזה סרטון זה, נחפש איזשהו סרטון קצר. אוקיי, אז עכשיו אני הוספתי לכאן עוד סרטון. ושימו לב, יש כאן את הגבול בין שני הסרטונים, יש את הקו האנכי השחור הזה, רואים את הגבול כאן. אפשר תמיד לפצל. שימו לב, כשאתם מתמקמים עם הסמן, אז אותו רגע של הסרטון, אותה נקודה, תופיע לכם בצד שמאל. למעשה אתם יכולים לעשות פליי ולראות. אפשר לבחור קטע ולמחוק אותו. ותמיד אפשר לעשות איזשהו פליי ולראות את ההתקדמות. אם אני רוצה לפצל את הסרטון, אם לדוגמה בהתחלה ברגע שהלכתי למצלמה או התרחקתי מהמצלמה או התקרבתי למצלמה בסוף, אז אנחנו פשוט צריכים למקם את הסמן כאן בצד שמאל, צד ימין, למקם אותו בנקודה שאתם רוצים לחתוך אותה. קליק ימני וספליט, פצל. עכשיו שימו לב, הסרטון הזה נחלק לשני חלקים. אני יכול עכשיו להוסיף עוד סרטון, ובואו נחתוך את הסרטון השני שלא יהיה ארוך. אז אני עושה ספליט. את החלק האחרון אני פשוט מסמן עם העכבר, קליק שמאלי ומוחק, דילית. עכשיו שימו לב, במעבר בין הסרטונים, טוב, במקרה הזה יצא מעבר שנראה טבעי, כי עשיתי באמת פייד אין ופייד אאוט בשניהם.
אז בואו נחתוך את הפייד אין והפייד אאוט. אוקיי, שוב קליק ימני, אני מסמן קליק ימני ועושה ספליט. עד עכשיו שימו לב, זה יהיה מעבר שהוא נראה חד, אז בואו עכשיו נראה איך עושים מעברים. כדי לעשות מעבר אני פשוט לוחץ, מסמן שימו לב שיש לי גם סימון לחלקים. עכשיו אני מסמן, יש את המסגרת התכלת, סימנתי את החלק הראשון, חלק שני, חלק שלישי. אני צריך לסמן את החלק השני, לא הראשון, החלק שאליו יש את המעבר. כאן בצד שמאל, בתפריט, יש פקודה, תפריט שנקרא Animations, ואלה למעשה המעברים. אתם יכולים לבחור כאן איזשהו מעבר. לדוגמה מעבר כזה של כמו קובייה נעה. בואו נראה איך זה נראה. אוקיי, הנה זה המעבר. יש את המעברים הרגילים של באמת פייד. שימו לב שאתם מתמקדים, התוכנה גם מראה לכם את סוג המעבר. פשוט בוחרים וזה הכל. יש את המעברים הרגילים שזה אלה. המעבר הזה זה מעבר של רציף כזה עם מעבר דרך רקע שחור. אלה המעברים. דבר אחד לפני שנמשיך חשוב שתדעו, יש אפשרות כמובן לשמור את הפורמט כסרטון, ויש אפשרות לשמור את הפורמט של העריכה בפורמט של מובי מייקר. כדאי בתחילת הפרויקט ללחוץ כאן בצד שמאל, לעשות Save Project As ולבחור איזשהו שם, לתת לו שם לקובץ. ככה אתם יכולים להתחיל לערוך היום, לכבות את המחשב ולהמשיך לערוך מחר. אז זה חשוב לדעת. עוד כמה דברים שאפשר לעשות, אם אתם רוצים להוסיף כיתוב, אתם פשוט ממקמים את הסמן על ציר הזמן בנקודה שבה אתם רוצים שהכיתוב יתחיל, לוחצים על תפריט Home והכיתוב נקרא Caption. פשוט מקלידים. אפשר לגרור את הכיתוב לאן שאתם רוצים, לסמן, כמובן לשנות את הצבעים, בולד, פונט, גודל פונטים. מה שכדאי לעשות, אם יש לכם רקע לבן, אתם יכולים לעשות פונט לבן ולעשות כאן בצד ימין, לבחור גבול לפונטים, לאותיות, גבול, ולבחור את הצבע שלו כמובן. אז אם יש לכם רקע לבן, פונט לבן עם גבול שחור דווקא נראה די מקצועי. אוקיי, זה כיתוב. שימו לב שהכיתוב מופיע על ציר הזמן. אם אתם רוצים להעריך את הכיתוב, זה לא נעשה דרך גרירה, אפשר לגרור כאן את הקצוות. כן, הגיוני שזה אמור להיות אפשרי, אבל זה לא אפשרי בתוכנה. אז הגרירה פשוט משנה את המיקום שלו על ציר הזמן של הכיתוב. כדי לשנות את המשך של הופעת הכיתוב, שימו לב, יש לכם כאן בצד שמאל Text Duration. כרגע זה 7 שניות, פשוט לשחק עם זה 10 שניות. שימו לב, זה יתארך כאן 10 שניות, 20 שניות. דבר נוסף לגבי ההופעה של הכיתובים, אז כרגע כשלא בחרתי כלום, הכיתוב פשוט מופיע ונעלם. שימו לב, תכף יהיה לי כאן Hello World באדום, וכשנגיע לסוף הקטע שלו, הוא פשוט נעלם. בלי איזושהי אנימציה. אז גם כאן אפשר לעשות אנימציה לפונטים. הכי נוח זה פשוט לעשות דאבל קליק על האזור כאן, על ציר הזמן, על הטקסט עצמו, דאבל קליק, ואז מופיעים לי כאן האפשרויות אנימציה של הטקסט הזה. אז בדרך כלל אם יש לי טקסט למטה, מה שהרבה מאוד אנשים אוהבים לעשות בעולם זה סוג מעבר כזה, הופעה כזאת. בואו נראה איך זה נראה. אוקיי, עם איזשהו נקודות זוהרות, זה נראה נחמד. כמו שהראיתי בתחילת הסרטון, יש את סוגי המעברים, יש הופעה רגילה, fade in, fade out. זה מה שעכשיו ראינו. רואים, הטקסט מופיע ונעלם בצורה רציפה. ובואו נראה עוד סוג אנימציה אחת של הטקסטים.
יש דברים שנראים כאילו בומבסטיים, יש לנו לדוגמה טקסט ארוך, טקסט שתופס שטח רחב. בואו רק נקצר את זה שנראה את זה מהיר. אוקיי, עשיתי 5 שניות, בואו תראו עכשיו איך זה הופיע. שאתם תעשו להם את העבודה, שהעסקים בארץ ירצו, והוא נעלם באותה צורה. שנשים וגברים ימצאו כבר את... וזהו, חוץ מזה יש כאן הרבה, יש דברים אינטואיטיביים בתוכנה, יש אפשרות גם להוסיף, לשנות את הווליום. כן, כשאתם מצלמים אגב שהמיקרופון לא יהיה צמוד לפה, כי אז יש דיסטורשן. אבל אם הוא לא צמוד לפה אין דיסטורשן, אבל לפעמים עדיין הווליום גבוה או נמוך מדי, אז אפשר כאן לשנות את הווליום. אפשר פייד אין, פייד אאוט לווליום עצמו. זאת אומרת, זה בדרך כלל למוזיקה, שהיא לא תתחיל פתאום. ויש לכם גם אפשרות ממש לשחק עם איך שהסרטון נראה. אוקיי, יש עוד אפשרות לשנות גם ממש את הנראות, את הגוונים של הסרטון. קודם כל כמובן שאם אתם עושים טעות בתוכנה הזאת, קונטרול Z, כל תוכנה למעשה, או כמעט כל תוכנה במחשב, קונטרול Z עושה ביטול. כל פעם קונטרול Z, קונטרול Z, אתם מבטלים וחוזרים אחורה. לדוגמה כאן, בקטע שאני בבית קפה, אני יכול ללחוץ על Visual Effects ולהפוך אותו לשחור לבן את הסרטון, לגוונים כאלה. טוב, לוקח לו קצת זמן לאבד את זה. גוונים כאלה גוונים של פעם, לוקח לו זמן לאבד, אז לא רואים כאן. ושימו לב כאן, הפרח הזה למעלה, אלה יהיו גוונים, הנה. טוב, לוקח למחשב זמן לעבוד, וזה גם מאוד חשוב לדעת. כשאתם עורכים סרטונים, אתם תראו שהמחשב מאוד מאוד עסוק, והוא מאוד מאוד עמוס. אז, וגם כשאתם שומרים סרטון, תכף נראה בסוף הסרטון הזה איך לשמור סרטונים. אז לוקח למחשב, זה לוקח הרבה משאבים מהמחשב. סרטון של 10 דקות, רבע שעה, השמירה יכולה להיות 10 דקות, רבע שעה, 20 דקות. אל תוותרו על זה למרות שאני דוחף אתכם לעבוד על זה. הנה תראו כאן, זה נראה כמו פעם, סרטונים של פעם. יש פה עוד כמה אפקטים, כמו איור, שהסרטון נראה כמו איור. יש כאן עוד דברים שלא הראיתי, אבל התוכנה מאוד מאוד אינטואיטיבית. פשוט תעברו בין התפריטים כאן ותראו מה האפשרויות. הכי חשוב כמובן זה לחתוך קטעים, להוסיף טקסטים. אלה הדברים שהם באמת חשובים, הם חסרים בהרבה מאוד סרטונים, וזה יכול להיות הבדל מאוד גדול, כן? סרטונים ששומעים חלש מדי, או שיש מעברים חדים מדי בין הקטעים, זה פשוט לא נראה טוב, זה לא נראה מקצועי, זה פחות מוכר, כן? בשורה התחתונה. דבר לפני אחרון, הבטחתי שאני אראה עוד איזושהי תוכנה, אני אראה עוד חצי דקה תוכנה שחשוב להכיר, שהיא משלימה את התוכנות העריכה האלה. כדי לשמור את הסרטון, לוחצים כאן בתפריט הקטן הזה כאן, ולא בוחרים Save Project As. שוב, Save Project זה שומר את זה בפורמט של Movie Maker. זה לא שומר את זה בפורמט כזה שאתם תוכלו להעלות את הסרטון לאינטרנט, או לראות אותו בכל תוכנה אחרת, למעט Movie Maker. לוחצים כאן על Save Movie, ומה שאני תמיד מעדיף זה Save Movie ב-High Definition, High Definition Display. בוחרים מיקום, שם ושומרים. אז אני אמרתי בהתחלה שאפשר להוסיף לכאן סרטונים, פשוט לוחצים על הכפתור הזה שלחצתי עליו, Add Videos and Photos, ובוחרים סרטון. אז לפעמים יהיו מקרים שאתם מצלמים סרטון באיזושהי מצלמת וידאו, כן, יש הרבה מאוד סוגים של מצלמות, ואתם רואים שהתוכנה לא מכירה את הסרטון, זאת אומרת אי אפשר להווה את התוכנה. דבר נוסף שהרבה קורה, סרטונים, אני מייצר המון סרטונים, מעטים מהם ביוטיוב. רוב הסרטונים שאני מייצר הם ללקוחות שלי, סרטונים של ברובם הדרכה, לקוחות של ליווי שיווקי או מוצרי מידע שיש לי. אגב, אני מאחסן אותם בווימאו, אתר שירות אחסון מעולה יש להם, אחסון וסטרימינג כמובן, כמו יוטיוב. אז לפעמים הסרטונים שאני מייצר, סרטונים של רבע שעה, 20 דקות, בגלל שאני שומר אותם ב-High Definition, ב-HD, באיכות טובה, אז זה סרטונים של ג'יגה, כן, ג'יגה זה 1000 מגה, או ג'יגה וחצי, או 2 ג'יגה לפעמים, ולעשות אפלוד לסרטונים כל כך עמוסים, כל כך גדולים, קבצים גדולים כל כך, זה מיותר.
כי באינטרנט לא צריך איכות מאוד מאוד גבוהה, כי אלה לא מסכים של 42 אינץ', מדובר על מסכים מאוד קטנים. במקרה כזה יש תוכנה שזה מה שהיא עושה, היא דוחסת את הקובץ, זה יכול להיות מ-2 ג'יגה ל-200 מגה, ל-150 מגה, והיא שומרת על האיכות. זה דבר אחד, ודבר שני שהתוכנה הזאת עושה, שאני אראה תכף, זו תוכנה שהיא גם יכולה להמיר בין פורמטים, כן? יש פורמטים של סרטונים, של קבצי וידאו, יש MP4, MPEG, AVI וכולי. אז התוכנה הזאת, קודם כל זו תוכנה בתשלום, וההמלצה שלי, אל תחפשו תוכנות חינמיות. אני חיפשתי, זה תוכנות שהן לא איכותיות, נתקעות, כן, לפחות הגרסאות החינמיות. התוכנה נקראת PreSM, PreSM Video Converter, הכי טוב לחפש את זה, תגיעו ישר לאתר של החברה. NCA Software, חברה שבאמת יש לה מוצרים מאוד מאוד איכותיים. זה האתר שלה. קודם כל יש לכם 30 יום ניסיון, חינם. תכף נראה גם בגדול איך עובדים איתה. לגבי העלות, שימו לב, יש כאן העלות, אני קניתי אותה בקצת יותר יקר, אתם תמיד תראו נורמל פרייס גבוה ודיסקאונט פרייס, זאת אומרת עלות בהנחה נמוך, זה תמיד, אל תאמינו לדדליינים שלהם, הדדליין אף פעם לא מגיע, תאריך הדדליין. הנה כאן כתוב until 15 אוקטובר, היום אנחנו ב3 לאוקטובר, ב-15 לאוקטובר 2013 עדיין יהיה את המחיר הזה, אני מבטיח לכם. בכל מקרה אני ממליץ דווקא לקנות את הגרסה קצת יותר יקרה, כי היא גם יכולה להמיר בין פורמטים של MPEG 2, ויש הרבה מצלמות או תוכנות שזה האוטפוט שלהם, קבצים בכזה פורמט. באמת זה $34, $35 בלי הגבלה של זמן, כן, אין פה חידוש. אוקיי, אז אני אוהב לפתוח את התוכנה הזאת בצורה כזאת של קליק ימני על הסרטון, Open with, ולבחור PreSM Video File Converter. תוכנה היא נראית מאוד פשוטה, תוכנה באמת איכותית. שימו לב, אז כאן יש את הסרטון שבחרתם, אפשר להוסיף לכאן עוד סרטונים, עוד קבצים. כאן בצד שמאל זה הכי חשוב, הנה הסרטון האחרון שאמרתי זה היה מוזיקה לסמארטפון של אשתי כשהיא הולכת לעשות ספורט, מצאנו לשיר נחמד, אז הצלחתי להוריד אותו מיוטיוב, יש תוכנות מאוד פשוטות שמורידות סרטונים מיוטיוב, ממיר את זה ל-MP3 ויאללה לספורט. אז זה יכול להמיר גם מווידאו ל-MP3, כן, MP3 זה קבצי מוזיקה או קבצי שמע למעשה. כאן אתם בוחרים לאיזה פורמט אתם רוצים להמיר את הסרטון. מה שאני בדרך כלל עושה זה AVI, זה פורמט שאין איתו בעיה לא ביוטיוב, לא בווימאו, לא בתוכנות עריכה, לא במובי מייקר ולא בקמטסיה, תוכנה שאני הרבה עורך איתה. אחרי שבחרתם AVI, מאוד חשוב רק להכיר את העניין הזה, Encoder Options. אל תשחקו עם העניינים האלה, זה עניינים מאוד טכניים, סאונד פורמט, וידאו קומפרסור, אני גם לא מבין בזה, אני גם לא רוצה להבין בזה, אני לא צריך להבין בזה. מה שכן חשוב להכיר את העניין הזה, וידאו קומפרשן סטינגס. אם המטרה שלכם בתוכנה הזאת זה לדחוס קבצים, אז זה מאוד חשוב לדעת. אם אתם תבחרו quality 1, אז יכול להיות שהסרטון שהתוכנה תוציא יהיה יותר גדול, זאת אומרת הקובץ יהיה יותר גדול מהסרטון המקורי. 15, 16, 17 זה עדיין שומר על האיכות ומתחיל לדחוס. סרטונים של 3 ג'יגה אני עושה 27, משהו כזה, איכות של 27, וזה שומר על האיכות, זה מוציא סרטונים באמת באיכות טובה. ושוב, מה שהוא עושה כאן, הוא ממיר סרטונים ובעיקר הוא דוחס אותם, אני משתמש בזה בעיקר לדחיסה. אז עד כאן העניין הזה של עריכה של סרטונים ודחיסה של סרטונים, דיברנו בעיקר על התוכנה הזאת Windows Live Movie Maker, כמובן, לא יודע אם אמרתי, זו תוכנה חינמית. ותייצרו סרטונים, אני אומר, לא צריך לעשות סרטונים בהפקה מאוד גדולה, לא צריך ללכת לאולפן. מה שחשוב זה שהחדר יהיה מואר, זה מאוד חשוב. בדרך כלל לא מואר, זה יוצא גם איכות פחות טובה, וגם לא נראה טוב, אתם לא תצלמו טוב כשאין הרבה אור. שהשמע יהיה טוב, אני ממליץ על מצלמה, שיהיה לכם אפשרות למיקרופון חיצוני במצלמה, ותחתכו את הקטעים שלא צריך. עד כאן, אז אני סני שלומי, תהנו עם התוכנה, תשקיעו בווידאו, אחד מהכלים השיווקיים החזקים ביותר שיש. אני חושב שזה פעם 200 שאני אומר את זה כבר בחודשים האחרונים, אבל זה כל כך נכון, תעבדו עם וידאו. שיהיה לכם בהצלחה ולהתראות.